מה המצב ברנשים וחתיכות? איך אמר לי יוסי פוקסמן? שמע, אתה דובר 80's, כך הוא אמר לי. אתה דובר 80's. כנראה שאני דובר 80's. אני נולדתי ב-80's. אצלנו שמענו את מריה מגדלנה, טלדינה ניננה. להקות בתקופה שלי זה היה דורן דורן. דייר סטרייטס הוציאו אז את Money for Nothing, כסף בשביל כלום. שלום חנוך הוציא את ככה וככה. וואו, אריק איינשטיין הוציא את על גבול האור, שהייתי בכיתה זין חט. פי כן, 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 כן. אנחנו בתקופה שהסרטים של ברוסלי היו בסיאם. פי. לפני שהיה ערוץ 2. פי. שהטלפון שהיה מחובר לקיר. פי. שאנשים היו קוראים עיתונים. פי. שהתוכניות ברדיו, בטלוויזיה, היום נגמרות ב-12 בלילה בפסוקו של יום. פי. It was a long time ago. It was a long, long time ago. מה המצב, בני אנוש? כך גדילה, שתות החוצ'אץ'. אני יושב פה בבריכה, בדשא בבריכה, במתחם הקאנטרי של האוניברסיטה. והערב צח ונעים, אחרי היום החמים הזה. ואתה הולך יחף בדשא, וכל החשמל הסטטי הזה שאתה מקבל כל היום באולפן, מכל המכשירים החשמליים, מה שנקרא מוערק לתוך האדמה, והירח מתמלא. יש פה שקט כזה, כל המנורות דולקים, זאת שכל התאורה פה דלוקה. אתה יכול ממש לראות נמלים על הדשא. ונחמד בסך הכל. היום הקלטתי שירה, ומה זה השתוללתי, כיף. גיליתי שאני זייפן, השם ירחם, איזה זייפן אני. כל השיר אוטוטיון. אני ג'ומביאל עושה לעצמי אוטוטיון על כל השיר, על כל השיר. יש לי איזה קטע שאני שומע באוזניות את השיר, ואני כל פעם שר את השיר באיזה רבע טון מתחת לסקייל שלו. זה מוזר זה? חשבתי שאני לא מזייף, אבל הנה, שמים לך מראה, אתה רואה איך אתה נראה. או במקרה שלי, אתה נראה איך אתה נשמע. היום נסעתי בסדרות רגר עם האופניים על האופניים. סדנלי, באזור סורוקה, שם באזור קצת אחרי סורוקה, איפה שהמעבדות חוץ שלהם, אני לא חושב קוראים לזה, ראיתי איזה איש אחד מפרפר למוות ביד הכביש. ממש שכב מאוזן כזה על הכביש, מאונח כזה בצד של המעקה של המדרכת, מה שנקרא. הוא כולו רעד כזה ככה, היו לו כאלה טיפות של דם. הוא היה נראה לא טוב הבן אדם הזה, ומישהו עמד מעליו וצילם, אולי שלח את זה. ואז מדה התחילה להגיע, ואללה, היה רעש, כאילו, פי, זה ווליום היסטרי. יש לכם במדה הזה. זהו, מעניין מה קורה איתו, לא? היה מוזר. יום ראשון אני נוסע בקו 7, הקו מפוצץ בבני אנוש, אי אפשר לזוז, חם פצצות, כל הרחוב תקוע. אני עובר שם על יד החנות של כלי העבודה של הגרוזינים, ואני רואה איזה איש מבוגר, עם הגב אליי, על המדרכת, עומד, מפשיל את מכנסיו, ורואים רק את תחתוניו הצחורים. ומה שנקרא, אין מילה יפה להגיד את זה, אין צורה להגיד, והשכב משתלשלים מן התחתון. ואני אומר לעצמי, מה נסגר? מה נסגר עם בני האדם? איי, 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 איי. ואוטובוס כאילו לא נסע, כי היה פקק, אז רק על זה היה לך להסתכל.
אתה לפעמים, אתה אומר איך המציאות חזקה מכל דמיון. איי, איי, קו שבע, קו שבע. אם אתם רוצים סיפורים, אם אתם רוצים, מה שנקרא, לעשות מחקרים אתנוגרפיים, אתנוגרפיים? לא. אם אתם רוצים לעשות מחקרים, איך קוראים למקצוע הזה שבולש אחרי תרבויות? איזה שם, לא זוכר את השם שלו עכשיו. אז תיסעו בתחבורה ציבורית, בקווים פנימיים, מדהים, מדהים. לא רק בקווים פנימיים, בכל הקווים. מגניב, מגניב. נגיד, במוצאי החג חזרתי ברכבת, נתניה. ו... לא יודע, אני לא מוצא את זה ברכבת, כי אני בן אדם, אני בן אדם קרטן. מה זה קרטן? אני גדלתי בעיר קטנה, שבה אין רכבות, אין אנשים, אין רמזורים. כלומר, אין אנשים ברחובות יותר מדי, אין צפיפות. לא היה רמזורים. לא היה אוטובוסים פנימיים, לא היה דבר כזה. ואף פעם לא מצאתי את עצמי באוטובוס, איפה לשבת? תמיד בשביל מלאתך אנשים, הם מדברים וזה. ואולי יש לי גם איזושהי הפרעה קלה של קשב ותקשוב, או קצר וריכוז, או חולי וחולי, הבנתם את העניין? אז אני תמיד יושב על המדרגות, בקרון הכפול שיש לו למעלה ולמטה, מקום לנוסעים, אז אני יושב על המדרגות. ונוח לי שם, טוב לי שם, אני יכול לקרוא ספר, אני יכול לכתוב, או סתם, כזה. וגם נורא נחמד, כי אנשים עוברים, ואז אתה נמצא איתם באיזו אינטראקציה. זה לא שאתה יושב כאילו במושב, ומגיע איזה בן אדם עם פניו חתומים כתוקי, או כאנשוף, והם פשוט יושבים, ופניהם חתומים, וכל אחד עסוק בפלאפון שלו. מה זה הדבר הזה? אתה יושב מול בן אדם, אתה לא מדבר, לא כלום, אין שום אינטראקציה, סתם, זה פקק. אז אני אוהב לשבת במדרגות, זה מה שקרה. וככה אתה מגלה מלא דברים. אני יודע, זה נשמע קצת עזוי, אולי תגידו, תשמע, ג'וביאל, מה נסגר איתך? Get a life. אבל מה שנקרא, זה מעביר את הנסיעה הרבה יותר טוב ומעניין. וזהו, בשילוב עם קו שבע, זה יוצר מתכון מאוד מיוחד להביט על העולם שסביבי ולמצוא סיפורים ודמויות, נורא מעניין. לא יודע אם אתם יודעים, אני עברתי ללמוד עכשיו מחלקה לספרות, עברתי מהמחלקה לאומנות חזותית למחלקה לספרות, ושם הסיפורים קורים אחרת לגמרי. אני צייר, אבל כל מה שנמצא בחזותי, בעולם הציור, מגיע מעולם הספרות. נגיד, מהתנך, נגיד, מסיפורי המיתולוגיה. אז כל הדוגמה, דון קישוט. נגיד, אתם הולכים פתאום, אתם רואים ציור של דון קישוט. אז מי שלא קרא את הספר לא יודע על מה מסופר. וכו' וכו'. דרך אגב, דון קישוט, כתב במאה ה-16. ידעתם את זה? יש תרגום של ביאליק, וביאליק הפך אותו למקראי משהו, כמו גייר אותו. אבל זה בסיפור אחר. אז keep on riding, תמשיכו להתאמן, תחשבו חיובי. ביי ביי.